שלום לכולם, היום גם אני וגם דוד נשחרר פה שני נחשים, אחד צפע בוגר והשני אולי הוא יותר מעניין אפילו, זמן שחור באמת מרשים, נקווה שנצליח לראות אותו בשחרור. אז נתחיל נראה לי עם הזמן. נתחיל עם הזמן. נראה אם נקבל ביס או לא מהדבר הזה. אתה קופץ עליו? חופשי. אוקיי. איפה הראש שלך? הנה הראש שלך. טוב. בוא תשפח אותו. הוא גדול. זה בהחלט בחור וואו. גדול. הוא באמת גדול. תן לי אותו שנייה. עזוב, עזוב. אנחנו בשביל להציג אותו, אני אתפוס אותו מהראש כדי שלא ינשך. ואת זה אנחנו עושים בצורה הבאה. אוקיי. נשך יותר. הוא נשך לי את הנעל. אוקיי. שימו לב לחיה המרשימה הזאת, אנחנו... מאוד מאוד עבה. כן, אולי כדאי למדוד אותה אפילו. יש לך מטר? האמת שלא עליי, לא בשלוף. אוקיי, בואו נציג אותו קודם כל למצלמה. שימו לב לחיה המרשימה הזאת. בהחלט גודל שלא רואים כל יום, זה מעל 2 מטר של נחש. אם אני אמתח אותו, יש כאן אחורה, שיראו במצלמה. גודל די רצוני. אם אנחנו הולכים מהגובה, מהנעל שלי, עם הפיתול הוא עדיין... הוא עובר בקלות את ה2 מטר. הוא עובר בקלות ה2 מטר ואפילו יותר. ורץ, אני אעביר אותו. נהפוך אותו לסנטימטרים יהיה יותר נוח. מחזיק. אוקיי. תריץ. רגע. אוקיי, פה הגענו לקצה של זה, שזה 1.50 מטר. אוקיי, אני אשחרר לך. והיו עוד פיתולים טיפה. כן, אני השתדלתי לעשות. כן, בגדול ברמת ה... 1.50 מטר ועוד 70... ו? ו-1 סנטימטר. 2.21 והוא עוד היה מפותל. זאת אומרת, הדבר הזה סביר להניח 2.30 מטר בערך. 2.30 מטר. של חיה? זה חתיכת... בהחלט... חיה מכובדת, מאוד. יצור מרשים מאוד. ונראה לי אפשר לנצל את ההזדמנות ולהראות פה את הכילופים האלה של הנשל המצלמה. שימו לב, אפשר לראות כאן שהעיניים עכורות נורא, כי הוא ממש בשלב של ההתנשלות. כל העסק הזה כבר מתקלף לחלוטין, זה לא כואב להם ולא שום דבר, ובעצם זה יורד בצורה כזאת. אני אשאיר את שאר העבודה לנחש הזה, אבל אפשר לראות שממש כל הגוף פה מלא שיקמוקונים האלה שיורדים, ו... לא ציינו שאת הנחש הזה נלכד בתוך בית בכפר שמריהו, ממש במרכז היישוב, ומדהים שהם מצליחים לשרוד בתוך האזורים המיושבים. זה דרך אגב משהו שקשה לי קצת להראות, אבל אפשר לראות פה סימנים נורא נחמדים, אולי נראה את זה אחר כך בתגובות של נשלים של זמנים שחורים, אפשר לראות 2 נקודות בהירות על כל קסקס בקצה. הכבוד שלך, אני מניח שאתה רוצה לעשות את השחרור הזה. קח את המצלמה, עשה... אז אנחנו ניתן לו ללכת מפה כדי שתזכו עוד לראות אותו לשנייה. יש פה סביבה עם הרבה סלעים והרבה מקומות מסתור. והנה זה קורה. הוא הולך להתעדות. נגמר הסיפור. טוב, אז את הצפע הזה שנלכד בחצר גם כן, אנחנו נשחרר עוד רגע. אפשר לראות פה את הסימנים היפים על הגב, את ה-V הזה על הראש, כל הסימנים הציפיים והגודל הרחב של הגוף. תיזהר. ונשחרר אותו החוצה. נעלם. תודה רבה.